לא ידעתי שהחיים איתה יהיו כל כך קשים. אהבתי אותה כמו עיוור, עשיתי הכל למעלה, אבל היא לא העריכה. עכשיו זה מאוחר, הכל בינינו נגמר, אין בינינו כבוד ולא נותרה גם אהבה. תגידו לי, איך אפשר לחיות בצורה כזאת? אין לי רגע של שקט, אין לי רגע של שלווה, הבית הפך לגיהנום, על כל דבר קטן יש מריבה, הזמנים השתנו, הסביא אותי לנפשי, אני רוצה שקט, לכי, יאללה לכי, תצאי לי מהחיים, תצאי לי מהחיים.